יש לי כמה נקודות שרשמתי, חלק שאלות שאתם ביקשתם דרך הדף בפייסבוק של האירוע כי כמו שראיתם יש טיעונים מכל מיני סוגים בכל התחומים ואנחנו אין לנו את כל הזמן שבעולם אז אני אנסה להתייחס לכמה נקודות שאני חשבתי במשך השנים שהן חשובות ואני שומע אותן הרבה פעמים אני מבין שיש אנשים שבאו מרחוק, אני באתי אני חושב מהכי רחוק לא מירושלים, באתי עם אי בודד <laughs> לא אי לא בודד כזה שאפשר לפנטז עליו עם קוקוסים ובננות דווקא אי בודד ששלחו אותי אליו, הייתי בשליחות שלחו אותי דווקא בגלל שאין בננות ואין קוקוסים <laughs> מה יש? <laughs> פרה <laughs> אני רואה שיש <laughs> עוד כמה שליחים לשעבר פה שנשלחו לשם לשליחות הזו Uh, אני לא אגיד את כל התשובות שאי פעם אמרתי לשאלה הזאת כי במהלך uh, עשור uh, ורבע כבר שמעתי את השאלה הרבה פעמים, אני לא זוכר כל מה שאמרתי אבל את הפעם הראשונה אני זוכר כי כמו בהרבה דברים אנחנו זוכרים את הפעם הראשונה והפעם הראשונה הייתה לפני, uh, באמת לפני יותר מעשר שנים הייתי באיזה מסעדה, אני כבר לא אכלתי חיות אבל היו הרבה אנשים וכשכולם הזמינו אוכל מן החי ואני הזמנתי משהו אחר וכולם אמרו, מה, אתה ארגנטינאי, אתה לא אוכל בשר? אז אמרתי, לא, אני לא אוכל בעלי חיים, וכמובן באו כל השאלות והדיונים, למה כן, למה לא, בעדינות, כי אני על האוכל לא אוהב לקלקל לאנשים את הארוחה לפחות, אבל כולם קיבלו פחות או יותר את התשובות, אבל הייתה איזה אישה אחת עם הילדה שלה, והיא קצת התעצבנה. אתם מכירים את זה שלפעמים אתם רק אומרים, אני לא אוכל בשר, כבר מישהו רוצה להרוג אתכם, כאילו אמרתם, אני כן רוצה להרוג. אבל בכל מקרה, אה, טוב שאלה אותי פינקום כמו שרונן אמר כמה שאלות כדי לראות איפה אני אה, נשבע או משהו ואני באמת לא רציתי להיגרר אבל באיזשהו שלב אמרה טוב אז יש לי שאלה אתה אומר שבשום פנים לא תאכל חיות אז יש לי שאלה אתה אלי בודד <coughs> ויש רק פרה אתה רוצה להגיד לי שאתה לא, לא תהרוג אותה ולא תאכל אותה? <coughs> אז אני בכל הכנות לא, לא יודע אם זה התשובה הכי טובה אבל זה הדבר הראשון שעלה לי בראש אז, וזה יפה שזו שאלה שלא שמעתי אף פעם באותם ימים. אז אמרתי, אני לא רק הורג אותה, אני גם עושה את זה לאט, לא, לא ביום אחד פתאום בא ו... אני מתעלל בה כמה ימים, ואני אשתדל לאכול כל יום קצת. אז זה חלק צחקו, חלק לא הבינו מה אני עושה שם, אבל האישה אמרה לי, נו למה אתה עונה ככה? שאלתי אותך ברצינות. אז אמרתי, תראי, כל מה שאני אענה פה לא יפגע בשום חיה, נכון? בואו נסכים. לא יכאב לשום פרה, אין פרה כזאת, אין היא אי כזה, לא, לא, לא תהיה שפיכות דמים בגלל התשובה שלי. מה כן התשובה שלי תעשה? היא תשמח אותך. או שאני אשמח אותך הרבה או מעט, ואני כמו, כמו השיר של פרסקי, אני אוהב לשמח את הבריות. אז אני חושב שהתשובה הזו יותר תשמח אותך. נכון? מה רצית שיגיד? שאני אהורג אותה? אז אני עושה את הדברים האלה. עכשיו... ואז כולם כבר התכוונו לאכול את המנה הבאה, ואני אמרתי, רגע, עכשיו תורי. מה תורך? אני גם, יש לי שאלה אלייך. את עלי בודד. <אח> אבל אני השקעתי קצת יותר מחשבה בסיפור, אני גם יודע להגיד לך למה את עלי בודד, עם הילדה שלה. המטוס התרסק, ואת והילדה עלי בודד, אבל לא רק אתם, יש גם דיילת, שמכיוון שהיא דיילת היא כבר חשבה על זה כנראה הרבה, בהרבה טיסות, ויש לה תיק מלא אוכל, היא פשוט... נאחזה בתיק והיא נמצאת על האי ויש לה אוכל, שתייה, מים, על האי אין מים חוץ מימי ים אז אני אעשה את זה קצר עכשיו כי אין לנו הרבה זמן אבל יש לך שתי אפשרויות, הדהילת לא מוכנה לתת לך אוכל ויכול להיות שייקח כמה שבועות והבת שלך הקטנה לא תשרוד, היא לא מוכנה לתת לך, למכור לך, אמרת לה, אני אתן לך כסף והיא אמרה לך, איזה, הכסף נרטב, לא, אבל כשנחזור לרעננה אני אעביר לחשבון שלך מאה אלף שקל, <laughs> היא לא מוכנה, לא מוכנה, בקיצור, או שבלילה את לוק אחרי שהיא תירדם למרות שהיא קצת חשדנית אבל מתי שהיא חייבת להירדם את יכולה לסחוב ממנה כמה קופסאות ומים מינרליים או שהבת שלך תמות מה את עושה? נו ברור שאני לא קחת אוכל אה אז את גנבת <laughs> עכשיו קודם כל אני עונה ככה כי כשאני שומע משהו מצחיק אני אוהב לצחוק וכשאני שומע משהו מגוחך אני אוהב לצחוק מה לעשות ובשבילי השאלה הזו היא מאוד מצחיקה אבל אני רוצה להבין אה, ביחד איתכם את המשמעות כי, כי להגיד מה, מה לענות ובאופן אוטומטי זה לא כל כך עוזר יחד עם זו אם אנחנו נבין אה, כמו ששמענו גם מרונן וקודם אה, אם אנחנו מבינים מה השאלה אומרת זה גם מייער בהתחלה אם אנחנו מבינים מה נאמר בשאלה לפעמים התשובה שלנו או שהיא מיותרת לגמרי או שיש הרבה תשובות מה הכוונה שאני אומר, הרי השיחה הייתה על אוכל, השיחה הייתה על טבעונות ועל יחסנו לבעלי חיים, לא הייתה על איים בודדים. ברגע שאנחנו מסבירים למה אין שום הצדקה שבעולם לפגוע בבעלי חיים כדי לאכול אותם הבן אדם ששומע אותנו יכול כמובן לקבל את העמדה הזו או לחשוב עליה, אבל אם הוא רוצה להתגונן, כמו שכבר שמענו, כל מי שדיבר לפניי, הבן אדם באופן טבעי רוצה להתגונן או מרגיש מותקף, אז הוא רוצה לעשות איזה משחק שחמט ולהראות שיש לו תשובה לכל דבר, אז פתאום אנחנו אה, מבינים שמי שנמצא מולי הוא בסך הכל רוצה כן להראות לי שיש מצב בחיים שלי שאני כן... אה, חייב לאכול חיה עכשיו אם הוא יחשוב על ארוחת בוקר שלי לא אני יכול לצאת בלי, אני יכול לצאת מזה בלי להרוג אף אחד אפילו אם אני הולכת לחתונה אני לא חייב לאכול קבבוני טלה אז רגע יש לי אתה עלי בודד עכשיו ברגע שבן אדם אומר שזה המצב ששם אולי יש דילמה ויש הצדקה לאכול חיות אבל זאת הנקודה שלי זה מה שאני רוצה להגיד, שרק במצב כזה את יכולה להתלבט אם לאכול חיות או לא, אבל לא בסופר, לא במסעדה, לא בשום מקום. זאת אומרת, לפני שאני עונה לשאלה על האי הבודד, הבן אדם שנמצא מולי, הוא כבר נתן לי את הטיעון המוחץ. זאת אומרת, הנה, הוא מראה לי, או היא מראה לי, מצב שבו יש דילמה האם מוצדק להרוג חיה ולאכול אותה. זאת הייתה הנקודה שלי, ולדעתי זו שאלה גאונית, אבל אני הייתי צריך לשאול אותה. אני הייתי צריך להגיד, את יודעת מה? אולי עלי בודד, אם יש איזה רק חיה, אולי שם מתעוררת השאלה אם אנחנו חייבים להרוג מישהו ולאכול אותו. ולכן אני אומר, עכשיו תורי. עכשיו בסיפור דמיוני אני יכול להראות כל דבר. שאת רעה, שאתה גנב, שאתה שונד יופי, אבל בוא נחזור עכשיו למציאות. מחר כשאת הולכת לסופר, יש איזו סיבה אה, לקנות בשר או לקנות ביצים וכן הלאה, כי אנחנו לא עלי בודד. אז אני חושב שבאמצעות הצחוק גם, אנחנו גם מעבירים מסר. כי כשבן אדם אומר לי משהו כל כך מופרך שזה מגוחך אני יכול גם לחייך ולצחוק כי זו בדיחה יפה אבל זה לא קשור למציאות והנושא הייתה הנושא היה המציאות מה אני עושה האם אני אוכל חיות או לא אוקיי וכמו שאמר רונן תמיד חשוב לחזור לנושא תמיד חשוב לחזור לשאלה גם אם אנשים רוצים ומטבע הדברים הרבה פעמים כן רוצים ללכת לכיוונים אחרים דמיוניים או לא קיימים אני לא אדבר על ה... על האדם הקדמון עכשיו למרות שזה היה רשום כי שאלתם הדבר היחידי שאני רוצה להגיד על העניין הזה כי כבר דובר גם בפן הבריאותי ואקולוגי וכל מיני סיבות זה שמבחינתי השאלה של האדם הקדמון היא דומה מאוד לנקודה של האי הבודד כי שניהם לא קיימים ולא חשוב אם האדם הקדמון כן היה פעם היום מבחינתי כדי שמחר אני אדע מה לאכול הסיפור של האדם הקדמון הוא וירטואלי לא פחות מהאי הבודד או הארי פוטר או כל דבר אחר זה לא באמת האופציות שלי אוקיי? היה אדם קדמון הכל היה קר ולא היה לו מה לאכול הוא לא היה צריך להרוג מישהו זה בטוח לא המקרה שלי. טיעונים נוספים מהסוג הזה שמנסים לצאת מהמצב הקיים מהעיר שאני חי בה אבל להגיד לי זה טבעי זה טבעי זה בטבע זה קיים בטבע למה לחרוג מהטבע? ומה הדרך הכי טובה להראות לי מה קיים בטבע מאשר לראות uh, national graphic ושם אנחנו רואים ראיתי אתמול אריה טורף זברה ואף אחד לא בא אליו בטענות לאריה הוא יצא מזה בסדר לא, לא היו טבעונים שם לא אמרו מה אתה עושה בשר זה רצח אתה לא יודע הכל היה בסדר אז למה אתה לא מקבל את זה עכשיו אני עוד פעם אחת הפעמים הראשונות שאני זוכר מה אמרתי כי מאז אני כבר לא יכול אבל גם אני ראיתי את הפרק, עכשיו בפרק הזה, ושאלתי את הבן אדם, ראית את כל הפרק? ראית מה קרה לאריה שהוא הגיע לאזור חדש והייתה להקה והיה איזה לביאה שהוא היה מעוניין בה להזדווג איתה, אבל היא לא, היא לא הייתה מוכנה. למה? כי היה לה גור הלוויה, כשהיא מגדלת גור קטן מאריה אחר, היא לא פנויה להזדווג עם אריה חדש. אבל לאריות יש פתרונות וזה קורה הרבה פעמים, פשוט האריה הורג את הגור של הלוויה. ואחרי כמה זמן הוא יכול להזדבק עם הלוויה שהוא רצה. עכשיו אני אמרתי, תראה, אל תענה לי, אל תיעלב, אני רק שואל שאלה, אבל אני מכבד אותך, אני יודע מה התשובה. תאר לעצמך שאתה מגיע לשכונה חדשה, לבניין חדש, אתה רווק, מעוניין להכיר מישהי נחמדה, יש איזה שכנה, הכל טוב ויפה, שם את העין עליה, אבל היא לא, היא חד-הורית, היא, לא, היא לא בראש של הקטעים האלה, יש לה ילד לגדל ו... <laughs> טוב, אני, אני לא אשאל את השאלה, אני מבין ש... בקיצור אתה לא תלמד מוסר והרגלים וחוקים ואיך להתנהג בחברה או באוכל או בזוגיות מאריות אבל, אבל אם, אם רוצים ללמוד מבעלי חיים דרך אגב למה להתחיל מאריה ולמה להזדהות איתו הרי אני בטוח שעוד שעם... משהו שפעם יצא לי להגיד סליחה שאני מספר על החוויות אבל יש כל סוגי התשובות כדי שנבין את החוכמה או ההיגיון או הסיבה לשאלות שנשאלות יכולת כבר ראית את הסצנה הזו של הזברה והאריה ואתה מנסה למצוא את מקומך בשרשת המזון או בקטע הזה בוא נלך עם זה עד הסוף, תשתול את עצמך בסצנה, בוא נראה, יש שתי אפשרויות עד כמה שאני מבין או שאתה כמו האריה רודף אחרי הזברה עם הציפורניים והניבים שלך, כדי לטרוף אותה ואז יש סיכוי שבאמת הזברה תמות אבל מצחוק רוב הסיכויים <laughs> או ש... נראה לי, זה מה שאני הייתי עושה, אני רץ, כמו מטורף, כמו הזברה וזה גם לא יעזור לי יותר מעשר שניות, הזברה גם תמות מצחוק, אריה יאכל אותי וזה מקומך בקטע הזה שמשום מה אתה הזדהיית עם האריה <laughs> וזה מה שלמדת אפשר כמובן ללמוד מכל מיני בחי, בעלי חיים אפשר ללמוד מיתושים יש אנשים שאומרים למה עקצתי? זה קיים בטבע, יתוש עוקץ, יש פוליטיקאים שהוקצים וכן הלאה. אבל כשאנחנו רוצים לראות מה... מה בעלי חיים עושים ומה הקשר בינם לבינינו, קודם כל יש הרבה דמיונות ואפשר להסתכל על בעלי חיים יותר דומים לנו שהם כמעט טבעונים לגמרי, כמו גורילות ושימפנזות ובונובוס וכן הלאה. מישהו יודע כאן איזה בעל חיים הורג הכי הרבה בני אדם בשנה? יפה, זה לא אריה, זה לא זברה, זה לא כריש, זה היפופוטם. עכשיו, הוא בהרבה, הוא בפער גדול, כמה אלפי אנשים בשנה מתים מזה, ומעניין למה היפופוטם, למה שהיפופוטם יטרוף בן אדם, זו חיה טבעונית למהדרין, יותר ממני, מלידה. אז זה לא טורף, נכון? הורג בני אדם, אבל לא טורף, למה? היפופוטם זו חיה שחיה רוב היום בתוך המים, בלילה יוצאת לאכול, היא מאוד טריטוריאלית, מגדלת צאצאים. עכשיו, אם בן אדם נקלע לשטח של היפופוטם או היפופוטמית, יכול להיות מאוד ש... שהוא יותקף. איך היפופוטם הורג בן אדם, חיה כזו עגלגלה וחמודה? יש לה... כן, יש לה ניבים אה, הרבה יותר גדולים מה... מהמיקרופון הזה. בין 40 ל-50 סנטימטר, כל ניב בפה. תלכו אחר כך הביתה, תסתכלו על תמונות ניבים של כמעט חצי מטר חיה. טבעוני. למה? כי שיניים בטבע משתמשות להרבה דברים בין היתר להילחם, להפחיד יריבים, להוציא אוכל מאדמה וכל מיני דברים והיפרופוטמי יש להם את הניבים מהגדולים שיש בטבע, אולי הכי גדולים, בטח יותר גדול מה מהאריה, מהסיפור הקודם אז היפרופוטמי יש להם ניבים כאלה. למה אני אומר את זה? כי פעם שש כששמעתי את העובדה הזאת אמרתי ולי אמרו שהניבים שלי מוכיחים שאני טורף? ואז בדקתי והתברר שיש לי שן שהיא מילימטר וחצי יותר ארוכה מהיתר וזה הניב עם זה אני אמור לטרוף עכשיו אפילו הבשר שמישהו אחר טרף והרג וזה גם את זה אני לא יכול ללעוס צריך להיות מבושל, צלוי, מעובד וכן הלאה אז כל הסיפורים האלה על, על הטבע על, על האריות וכן הלאה אפשר לקחת הגבלה עם משהו שבכלל לא קשור ולעשות מזה מסקנה די מצחיקה ואני, ואני מציע עוד פעם ש, שאתם שומעים משהו מצחיק תצחקו קודם כל זה בריא זה כיף אני מאוד אוהב את זה וזה גם מעביר מסר הרגע אמרת משהו די מגוחר, זה בסדר, כמו שרונן אמר, אנשים רוצים לצאת מזה איכשהו, אבל אחר כך אפשר לחזור לנושא הרציני. עכשיו יש טענה יותר רצינית, שהיא, בעיקר למי שפועל הרבה זמן, וכולם יודעים שהוא מתעסק רק עם הנושא הזה של חיות וטבעונות, איזה בן אדם, לא אכפת לך מ... <אח> אני מגיע, <laughs> לא, אכפת, כן, הכותרתי, לא אכפת לך, כן, הכותרת היא לא אכפת לך מבני אדם? והכותרת של הערב, מה עם הילדים בסין. אז קודם כל ברמה העקרונית, חלק מהדברים ששמענו היום, האם אכפת לי מבני אדם? נניח שאני הייתי אדם נחמד שאכפת לו מבני אדם. אתה יודע, אני כמובן אדם רע, טבעוני וזה, אבל נניח שהייתי אדם נחמד שאכפת לי מבני אדם, הדבר הראשון שהייתי שתואל את עצמי, ממה סובלים, ממה מתים בני אדם סביבי, בחברה שאני חי בה. ואז אני מגיע לכל מה שצביה ונטלי אמרו. כל המחלות הקטלניות של המאה ה-20 וה-21 בחברה שאנחנו חלק ממנה, המערבית וכולי, קשורות קשר מאוד חזק לאכילת אוכל מן החי. אז דבר ראשון הייתי דואג שכולם יהיו טבעונים, שיפסיקו כולם להיות חולים, שיפסיקו, שיפסיקו להעמיס על מערכת הבריאות בצורה כזו היסטרית, שכל סכום שמשקיעים לא מספיק, כמו בארצות הברית, וכולם בסוף מתים מאותם סרטנים, מחלות לב, או שזה עולה מאות אלפי דולרים להינצל. כל זה בגלל שאנחנו אוכלים משהו שאנחנו לא צריכים לאכול, אז זה קודם כל אם אכפת לי מבני אדם. דבר שני אם אכפת לי מבני אדם, כמו שרונן אמר, חשוב לי להשאיר משהו לבני אדם, אני לא האדם האחרון כנראה שחי פה, ואם אני אהרוס את כל המים, את כל האוויר, גזי החממה ימיסו את הכתבים, יערות הגשם ייעלמו, המים והדמה יהיו מזוהמים כל הדברים האלה זה לא בדיוק דאגה לאדם אז אם אכפת לי מבני אדם אני רוצה שלא יאכלו שלא ימותו שישאירו סביבה נורמלית ועוד הרבה מחירים שיש לאכילת אוכל מן החי אבל לפעמים ה ה <coughs> השאלה אם אכפת לנו מבני אדם היא באמת מה עם הילדים בסין או אני ראיתי את הגרסה המעודכנת בשנתיים האחרונות פה מה עם הילדים בסוריה זה יותר קרוב כן, עוד לא שמעתי מה עם הילדים בדעש, אבל, או השכנים שלהם, אבל זה יגיע. בתור טבעוני אני אמור להציל את כולם חוץ מאת החיות. <laughs> אבל השאלה מה, מה עם הילדים בסוריה, אני באמת שמעתי אותה לפני שנתיים, מישהו שעקב אחרי כל מה שאני מפרסם, הוא אמר לי, למה אתה לא כותב כלום על זה? לא מפריע לך? למה אתה לא מעלה פוסט? אמרתי, אתה צודק. קודם כל להודות זה... זה עיקרון תמיד טוב. אתה צודק. אז הלכתי והעליתי פוסט עם תמונה מאוד גדולה של אסד, עם מדים ויד למעלה, שנראה כמו היטלר, וכתבתי בגדול: בשער זה רצח. <laughs> ואני חושב ש... אני חושב שעם זה יצאתי לידי חובה, כי אמרתי לו, תראה, אני כבר עשיתי יותר ממך בנושא הזה. <laughs> אתה לא כתבת אף פוסט, רק אמרת, תראה, זה נורא. רק אחרי שפגשת טבעוני זה התחיל להפריע לך מה שקורה בסוריה אבל בסדר אני כבר כתבתי פוסט גדול ופעמיים אז עכשיו בוא נניח שאנחנו שווים ושווים ושנינו כל יום מצילים ילדים בסוריה אבל בוא, בוא, בוא נסכים משהו הצעתי דיל כזה שיהיה הדדי אני באמת אוהב הדדיות לא רוצה להגיד שאני יותר טוב מאף אחד אחר אני מציע שמעכשיו שנינו לא ניקח חלק פעיל בשום מקרה של שפיכות דמים דרך אגב מעניין שהשווית אתה שפיכות הדמים של ילדים בסוריה היא מה שאני אמרתי על שפיכות הדמים של בעלי חיים אני לא השוויתי, כידוע לטבעונים אסור להשוות שום דבר עם שום דבר כואב לפרוח? תגיד כואב לפרוח, אל תגיד זה כמו אבל לבן אדם אחר מותר להגיד מה עם הילדים בסוריה בהקשר של שיחה על טבעונות ויחסנו לבעלי חיים, מעניין אם כבר השווית, ואני מסכים איתך, הוא כבר כמובן התחרט שהוא השווה, אבל זה מאוחר מדי. אם כבר השווית לנושא הזה, אני מציע, מעכשיו אתה ואני מתחייבים לא ניקח חלק פעיל, לא נתמוך בשום צורה של שפיכות דמים, לא של ילדים בסוריה ולא של בעלי חיים פה. לא נשתתף בשפיכות דמים, לא למען בשר ולא למען בשר. גמרנו את הנושא, בסדר? הוא לא יכול להסכים לזה, נכון? כי הוא בינתיים כן לוקח חלק. עכשיו, הדיונים האלה הם קצת מצחיקים, קצת עוקצנים וכן הלאה, אבל הם באים להראות משהו בדרך ידידותית. כי כמו שאמר רונן, אני גם לא אוהב להיכנס באגו ראש בראש, להראות מי צודק. קצת הומור לרכך את, ה, את האמירות של הצד השני, כי בסך הכל האמירות הן לא חכבות, אבל זה לא יפה להגיד למישהו, אמרת עכשיו שטות מוחלטת שלא קשורה לעניין, הרבה יותר קל לצחוק מזה, לצאת מזה, וכולנו נהנינו, ועדיין הבן אדם, מה שהכי ח עדיין הוא ילך ויחשוב על זה. אין לו ברירה, בכל זאת עבר החוויה היום, מישהו הציק לו. הוא חייב לחשוב על זה בלילה או מחר או איכשהו, והוא גם ייתקל בזה. אחר כך הוא יראה עוד פוסט על סוריה וזה הוא יגיד, אה, עוד פעם זה היה טבעוני, אבל הפעם זה היה על סוריה. מה עוד התבקשנו? טוב, בואו נקפוץ כי אין לנו הרבה זמן, אבל יש כמה מושגים שקשורים פחות לבעלי החיים. ויותר אלינו, נכון? שמענו כבר, לפעמים הרבה יותר קל להגיד משהו לא טוב עליי מאשר על מה שאני עושה, כי אולי אני עושה משהו בסדר, אבל אני זבל של בן אדם, הרבה יותר קל למצוא דפקטים, אני מודה ש... שיש דפקטים למצוא. אז אחד המושגים, יש כמה מושגים שאנחנו שומעים על עצמנו בהקשר של הטבעונות, אחד הוא שזה קיצוני, שזה משהו קיצוני. קודם כל יש שתי אפשרויות, לפעמים זה קיצוני, הדרך שאנחנו עושים, הסברה. או אקטיביזם, ולפעמים זה עצם הבחירה בטבעונות זה משהו קיצוני. זה קיצוני. מי לא אוכל מיונז? איזה סוג בן אדם לא אוכל בורקס עם ביצה למעלה. בשביל זה באמת צריך סוג של קיצוניות יוצאת דופן. עכשיו, באמת אחת הפעמים הראשונות שאני שמעתי זה קיצוני, לא ידעתי אם לכעוס או להתווכח, אמרתי, שנייה, אני תמיד דוגל בלהמתין להבין את התשובה, והבן אדם אמר לי, לאן אתה הולך שנייה? בדקתי את ההגדרות של קיצוני, ואז ראיתי ש... בגדול כל ההגדרות אומרות שאדם קיצוני הוא אדם שהוא רחוק מהקונצנזוס המקובל באותה תקופה, באותו מקום שהוא נמצא. אמרתי, וואלה בוא נראה, הקונצנזוס עכשיו מה הוא אומר? שלכלוך חיות, להתעלל בהם, להשתמש בהם כחומר גלם, להרוג אותם, לחתוך אותם, לשים אותם בקופסאות ולמכור אותם בסופר על מדף, זה בסדר, לגיטימי, מוסרי, חוקי וכולם עושים את זה. אז אני באמת רחוק מה, מהקונצנזוס הזה, אז אמרתי, קודם כל תעשה וי, אתה צודק, אני קיצוני. אבל זה לא נגמר. אבל זה רדיקלי, הוא אמר לי. רדיקלי. שנייה. עוד פעם אתה... כן, אני רוצה... אני שנייה. אני חושב שאני יודע מה זה רדיקלי, אני הולך לבדוק. בדקתי. המילה רדיקלי באה מהשורש הלטיני רדיקס, שזה שורש. שורש. ומה הכוונה? רדיקלי זה בן אדם שדוגל או תומך בשינוי המצב הקיים מהשורש. לא שינוי קוסמטי כזה פחות מיונז, יותר זה רוטב חמש מאותאים, לא, שינוי רדיקלי מהשורש. דרך אגב, ב... יש הרבה משמעויות למילה הזאת, אבל במובן של שינוי חברתי זה נהיה נפוץ ב... בתחילת המאה ה-19, ב-1800 בערך באנגליה הייתה תנועה של, של אנשים בחברה שחשבה שהדמוקרטיה צריכה להיות פתוחה לכולם, לא רק למיעוט לבן עשיר של גברים, גם לעניים, גם לנשים, ושכולם צריכים להצביע, לבחור, להיבחר ולהשפיע על הפוליטיקה. זה מה שהם חשבו שצריך להיות, ולכן קראו להם רדיקלים. כי השינוי שאתם רוצים לעשות הוא שינוי קיצוני, שורשי, משנה את כל החברה. כי באותם ימים החברה נשלטה על ידי מיעוט עם רכוש וכן הלאה. אז קראו להם רדיקלים בתחילת המאה ה-19. היום אנחנו חושבים שאני מניח כל, כמעט כל מי שאני מכיר מסכים לעקרונות שלהם וזה מה שאנחנו מנסים לעשות בחברה אבל זה היה נחשב רדיקלי. אז אני חושב שהדבר הכי חשוב במקרה כזה כשאנחנו שומעים את המושגים האלה קודם כל להודות. להודות. אני קיצוני אני רדיקלי. אבל יש שתי סיבות למה להודות. קודם כל בגלל שבחלק מהמקרים זה אמת ואם אני קצת בוחן את עצמי ולומד, זה אמת, אני קיצוני ואני רדיקלי, אז במקום להיעלב בוא נודה בזה, זו ההגדרה של המילה, מה אני יכול לעשות? דבר שני, גם אם זה לא מדויק שאני, כל הדברים שהטיחו עליי, ברגע שאני מודה, אני מחזיר את השיחה לנושא שלה. הנושא לא היה אם אני נחמד. אף אחד, בנ, אף בן אדם לא פגש אותי והתחיל לדבר איתי על הנחמדות או האי נחמדות שלי. זה לא עניין. אנחנו דיברנו על טבעונות, על יחסנו לבעלי חיים, והאם זה מוצדק להרוג ולאכול אותם. זה הנושא. איכשהו נקלענו לזה שמדברים עליי אם אני נחמד, לא, מעצבן, מטיף, קיצוני וכולי. אבל הנושא הוא לא זה. ברגע שאני מודה בכל ההאשמות כלפיי, צודק, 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 בדרך כלל אני אומר, אתה צודק, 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 עכשיו יש לי שאלה אליך. למה אתה אוכל חיות? ואני חושב שזו הדרך הכי טובה, כי האגו שלנו תמיד יפריע. דרך אגב יפריע בכלל בחיים, אבל בטח במצב כזה שבן אדם אחר מרגיש... מותקף, מבוקר, בוא נודה על זה, זה לא אמירה קלה, אתה שותף לשפיכות דמים והתעללות בבעלי חיים, אז ברור שיש ב... מולנו אדם שהוא מרגיש או נעלב או מותקף או שאני מתנשא, כאילו מה אני אומר שאני יותר טוב ממנו, אז אנחנו צריכים להבין את הדברים האלה, ובראש שנאמר משהו כלפינו שיש בו קצת אמורה להיות פגיעה בנו באגו, אנחנו צריכים להיזכר שהאגו פה לא, הוא לא באמת שחקן במגרש הזה, נראה כאילו, מישהו רוצה לפגוע בו אבל אני יכול להתעלם מזה, אני לא אמור להיעלב ואז הדיון יהיה כמה נעלבתי, מי ניצח בוויכוח ואיזה טיעון אני אביא מחר. אז קודם כל להודות ולהשאיר את האגו בצד. תכף אני אסיים, יש עוד כמה דברים שנשאלו, יש גם המושג אנטגוניזם. שמעתם פעם את המילה אנטגוניזם בהקשר של שמעתם פעם אתם מעוררים אנטגוניזם זה עושה את האפקט ההפוך דרך אגב המילה עושה את האפקט, הביטוי עושה את האפקט ההפוך, אני מאוד אהבתי אותו פעם ראשונה ששמעתי ואמרתי לבן אדם, זאת אומרת עכשיו אתה הולך לאכול שני המבורגרים וזה וארבע איזה כבינה, בגלל ששמעת אותי אתה הולך לאכול כפול אז למה אומרים שאין לי השפעה? כנראה שזה משפיע, עכשיו אני צריך להיות קרניסט, לדבר על פליו וכולם יהיו טבעונים, לא חשבתי אבל תמיד יש דרך לעשות את הדברים אחרת. בכל מקרה אנטגוניזם מה זה אומר? אנטגוניזם זה תחושה ש, שאנחנו רוצים לדחות משהו לא לשמוע ממנו להרחיק אותו פשוט מעצבן. אנטי. והחוויה היומיומית הכי קרובה לזה שאני יכול לחשוב עליה זה שעון מעורר. שעון מעורר בא לי לליוות אותו לשים אותו במגירה לזרוק אותו לדלי מים כל דבר אחר. אבל יחד עם זאת אני כיוונתי אותו זאת אומרת יש סיבה למה הוא פה ולמה הוא יהיה מחר כי הוא חייב לעורר. ואני לא מכיר אף אחד שממש אוהב את השעון המעורר שלו, אלא אם כן זה ביום כיף. אבל ההתעוררות לקראת ה... הידיעה מה אנחנו עושים לבעלי החיים זה לא יום כיף. וכשאנחנו מעירים למישהו את המצפון, זה לא כיף. זה אנטגוניזם של שעון מעורר. כי מה התחושה של האנטגוניזם אומרת? זה לא באמת שהבן אדם שונא אותי. אני, לא בעיה בשבילו, יכול להיות שהוא לא יראה אותי יותר אחרי המפגש הזה. אבל עד היום בן אדם נהנה ממה שהוא אכל, נהנה מהסטייקים הכי טעימים כמו שאני בארגנטינה ויום אחד מישהו מקלקל לו את המסיבה הזו כי אני דיברתי והמצפון שלו אמנם היה מורדם, משהו היה מאוד קטן אבל קיים, אנחנו פעם לא רצינו לטחון נפוחים וגם אחר כך לא רצינו אבל הרגילו אותנו להסתכל על ציורים של פרה מחייכת, של דג קורץ ותרנגולת מתבדחת ולא לחשוב מה באמת קורה. אז המצפון הורדם בילדות אבל הוא קיים. עכשיו ברגע שאני מעלה את העובדות חלק מהמצפון הזה שהיה מורדם אצל הבן אדם מתחיל להתעורר ומתחיל להציק כמו שעון מעורר. צד אחד אומר אני רוצה להמשיך ליהנות מי זה האידיוט הזה? וצד שני אומר רגע רגע יש פה משהו וזה מתחיל להתעורר כשאנחנו מאירים את המצפון של מישהו אף אחד לא אוהב את השעון המעורך בדרך כלל, אוקיי? אז אני אומר לא לפחד מאנטגוניזם במובן הזה. זה טבעי שבן אדם יתעצבן מהשעון שמעורר לו את המצפון, כי עד עכשיו היה יותר כיף. אבל אנחנו יודעים שיש גם כיף מסוג אחר אחר כך, זאת אומרת, צריך להתגבר, אוקיי? כמו שהשעון המעורר הוא מעצבן, אבל אחרי כמה דקות אנחנו מבינים שהיינו צריכים לקום, זה בסדר, עברנו את הקטע הקשה עם קפה, עם סויה. אבל לא לפחד מאנטגוניזם. לא, לא אנטגוניזם לשמור, זאת אומרת לא, לא להתחיל לעצבן אנשים סתם ככה אבל שהמסר והעובדות אה, מעצבנות, אנחנו צריכים לעבור את זה ולעזור לאנשים אה, לעבור את זה גם. אני רוצה רק אה, להגיד משהו על שתי שאלות שכתבתם בדף של האירוע ש, אה, שנשאלו: בגלל שאני לא אוכל חיות, לא יהרגו אותם יותר? כמה זה כבר ישפיע? זו שאלה לגיטימית אני לא אוכל חיות, אז מה, לא הורגים לא, עכשיו 70 מיליארד חיות על היבשה ועוד הרבה על המים? פעם הבן אדם אמר לי באמת, מה, אתה כזה תמים? שאומרים, אתה כזה תמים, אני כבר מתחיל להתעצבן. אבל אמר מה, אתה כזה תמים, אתה חושב שבגלל שאתה לא אוכל חיות, לא יהרגו אותה חיות? בן אדם היה עם שני ילדים שלו. אז אמר, ת, תגיד לי, איציק, אתה מרביץ לילדים שלך? נו, באמת. ואתה כזה תמים? מה תמים? אתה חושב באמת שמחר בידיעות אחרונות יהיה כתוב משהו על עקומת אלימות במשפחה כי איציק מרביץ או לא מרביץ על הילדים שלו? איזה תמיון? אתה באמת חושב שאתה משפיע על העולם ככה? או אתה שודד קשישות ברחוב, כן או לא, לפי כמה אתה תשפיע על האלימות, על, על הפשיעה ברחוב? הרי אתה לא באמת מקבל החלטות כאלה, נכון? אנחנו צריכים פשוט לאמת את הבן אדם עם המוסר של עצמו ועם דרכי... עם דרכי קבלת החלטות שלו, לא שלי. כי אם זה שלי הוא יכול לא להסכים. עם עצמו הוא לא יכול לא להסכים, הרי בן אדם שהוא עושה טוב או רע הוא לא בודק סטטיסטית כמה זה ישפיע על העולם. כשבן אדם לא מתעלל בכלב או לא מרביץ לילד הוא לא אומר רגע אם אני לא ארביץ לילד דוקטור קדמן מהמועצה לשלום הילד יכתוב שעכשיו לא, פשוט אנשים לא עושים את החישובים האלה זה טוב, זה רע, גמרנו, אחר כך נראה כמה אנחנו ואני בטוח שאתה תחנך את הילדים שלך, לא תגיד להם, ילדים, תהיו שותפים לכל עוול ופשע בעולם, כי מה זה משנה, אתם שניים ויש שבעה מיליארד אנשים, אתם לא משפיעים, יאללה, לשרוף הכל. <laughs> אני חושב שגם רונן, אמרת את זה, אנשים לא מקבלים החלטה לפי השפעה סטטיסטית על שבעה מיליארד אנשים. קודם כל אנחנו עושים מה שאנחנו יודעים שהוא טוב. ולא עושים או משתדלים כמה שפחות לעשות מה שאנחנו יודעים שהוא רע. לא מקבלים החלטות סטטיסטיות. אחר כך במאמר מוסגר, אתם אקטיביסטים, אני מניח אתם יודעים שכן אפשר להשפיע טיפה יותר. אבל במינימום, בן אדם שמפסיק לקחת חלק בעוול, משפיע כגודל העוול שעשה קודם. במינימום. וזה לא מעט, כי העוול היה גדול. אחר כך אפשר להשפיע יותר. ועוד שאלה ש... שרשמתם, אם נשחרר פתאום את כל מיליארדי בעלי החיים, מחר כולם יהיו טבעונים, לא ישרדו, מה נעשה איתם, יטרפו אותם או צריך להרוג את כולם. לא יודע אם זה חדשות טובות תורות, אבל מחר לא יהיו כולם טבעונים בבוקר. זה אני יכול להתחייב, זו ההבטחה הכי פחות טובה שאי פעם נתתי, אבל זה לא יקרה מחר. מה שכן יקרה, ואנחנו רוצים שימשיך לקרות, שהמגמה תשתפר, תשתנה. כלומר היום בעלי חיים הם לא... בעלי חיים שחיים, מתרבים, ואחר כך אנחנו נחליט אם להרוג אותם או לאכול אותם. בעלי חיים הם מוצר, הם חומר גלם, והחברה מייצרת אותם. אין מיליארדי בעלי חיים כי הרבה פרות הכירו איזה שור נחמד, ואמרו בוא נקים, נקים בית בישראל, נביא ילדים לעולם. ממש לא, פרה בגיל שנה וחודשיים. היא כבר מעוברת, בעל כורחה, בכפייה, ואחרי עוד שנה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, וחוטפים לה את העגל. בניגוד ליהדות, בניגוד לכל דבר ששמעתם פה, בניגוד למוסר, בניגוד לכל דבר טבעי, זה הדבר הכי פחות טבעי, ואחר כך היא סוחבת 50-60 ליטר בעטינים במקום 6-7, כל הדברים האלה אין להם שום קשר לטבע וגם כמות הביצים שתרנגולת מטילה, לא קשור, אלה מוצרים, עכשיו מוצרים מיוצרים כדי שההיצע יספק את הביקוש, ברגע שהביקוש יורד יצרני האוכל ממזון הולכים לייצר פחות, הם פשוט מייצרים חיות. לא יפה להגיד, אבל בגלל זה אנחנו פה, אנחנו חושבים שזה לא יפה, בגלל זה אנחנו רוצים לעשות את השינוי. ברגע שהביקוש ירד, אם לדוגמה מפה עד סוף השנה, עד סוף 2015, הביקוש לבשר או מוצרי חלב יורד בעשרה אחוז, וב-2016 מועצת מגדלי כל החיות הולכים להתכונן לסיפוק ביקוש הרבה יותר נמוך. ואנחנו כבר רואים במסמכים פנימיים של מועצת החלב, של מגדלי הבקר, שהם ערוכים לזה שהביקוש השנה יהיה פחות מהשנה הקודמת, אז צריכים פחות אה, אה, לייצר עגלים ותרנגולות וכן הלאה. זאת אומרת, התהליך <coughs> לטוב או לרע, אבל זו המציאות, הוא הדרגתי. <אז> סיכום אין לי מה להוסיף הרבה על כל מה שכבר נאמר הדבר היחידי שכן אני רוצה להגיד הוא שהשילוב בין כל ההיבטים הוא מאוד חשוב אני למשל בעברי בהתחלה דיברתי רק על, על מה שעובר על בעלי החיים לא דיברתי על בריאות גם ידעתי פחות אבל ברמה העקרונית לא רציתי לדבר על בריאות כי חשבתי מה ואם זה היה בריא הייתי אוכל חיות אבל היום אני מבין שהנזק של תעשיות המזון מבעלי חיים הוא כל כך גדול בכל כך הרבה תחומים הוא פשוט הרסני אני קורא לו פשע נגד כולם ונגד הכל אני לא יכול שלא להגיד את כל מה שאני יודע אני לא יודע כמה אנשים יש להם חמלה לבעלי חיים נניח שעשרה עשרים או שלושים אחוז אבל מאה אחוז מהאנשים רוצים להיות בריאים חלק גדול מהאנשים רוצים שיהיה עולם אחריהם גם לילדים שלהם אז כל הדברים האלה אין שום סיבה שאני לא אגיד אותם הדברים האלה הם מאוד מאוד משמעותיים ואני בטוח שעם יום אחד תהיה תנועה בישראל ש, שתעסוק בעניין של בעלי החיים, היא לא תהיה תנועה של טבעונות או מפלגת בעלי חיים. זאת תהיה תנועה שתעשה שינוי מאוד שורשי, מאוד עמוק, בכל הכלכלה בכל החברה. כי לנושא של הבריאות יש השלכות עצומות, כלכליות, על ביטוחים, על תקציב המדינה, על תפוסה של יותר מ-100% בבתי חולים. הרבה אסונות קורים בתחום החברתי והכלכלי, שלא לדבר על כל ההרס שאנחנו עושים לסביבה. אז אני מציע שכל הזמן אנחנו... אה, יהיו לנו בראש כל ההיבטים האלה, כי זה פשוט פשע נגד כולם ונגד הכל, תעשיית המזון מן החי ודבר אחרון, לבקש מכולכם לא ללכת לאי בודד, להישאר כאן ולהמשיך להיות השעון המעורר של המצפון ושל החברה. תודה.